ביום הזה המדינה שלנו עומדת בפני הכרעה על עתידה. אני מאמין שבעוד ימים ספורים אזרחי ישראל יבחרו לסיים את עידן החולשה ולהתחיל בעידן ההתעצמות. אני מאמין שביום שלישי הם ישימו קץ לעידן האשליות וההיחלשות ויבחרו להתחיל בדרך של הכרת המציאות והתעצמות. וזוהי תמצית המדיניות שחבריי ואני מביאים. ראייה מפוכחת של המציאות והתעצמות לאומית בכל התחומים המרכזיים של חיינו. בביטחון, בכלכלה, בשלום, בחינוך. אני אדע לפרט. אבל אני רוצה לומר שאין סתירה בין ראייה מפוכחת של המציאות והתקווה, אלא להפך. התקווה נובעת מהיכולת לאתר נכון מה שמתרחש בפועל ולגייס תוכנית פעולה ונחישות בביצועה על מנת להביא את ישראל לחוף מבטחים בכל אחד מהתחומים הללו שציינתי. ואני אתחיל בביטחון. אכן אמר זלמן שלפני 3 שנים באולם סמוך במקום הזה בהרצליה בסוף ינואר 2006 התרעתי על הסכנה שבעליית החמאס, הסכנות של איראן, ההיחלשות של הרשות הפלסטינית, הסכנות שהנבעו מהנסיגה החד-צדדית שבוצעה ואלה שיבוצעו, שתכננו אז. אני חייב להתוודות בפניכם שלצערי חבריי ואני לא הצלחנו אז לשכנע את הציבור בישראל. ממשלת קדימה ניצחה בבחירות. היא לא ראתה את המציאות כמונו. היא בחרה ללכת בדרך אחרת, תוך התעלמות מהמציאות, תוך הבלגה על מה שמתרחש, ותוך גילוי של מדיניות שהצד השני פירש אותה אך ורק כחולשה. הפקרת ציר פילדלפי והאוטוסטרדה שהתחילה לזרום שם של טילים ונשק מסיני לתוך הרצועה, ההבלגה מול ירי טילים, שאחר כך באה לכלל ביטוי בתהליך שעזרה לחמאס לשכלל את הטילים ולהגדיל את עוצמתם ואת נזקם. המדיניות הזאת כמובן לא הביאה שלום, היא לא הביאה תקווה, היא לא הביאה יונה, לא צחורה ולא שום צבע. היא הביאה טרור. היא הביאה טילים. הרבה טילים. תחילה טפטוף של רקטות, ואחר כך גשם של קסאמים, ואחר כך סופה של קסאמים וגרדים. ואחרי אלפי רקטות, מצב ששום מדינה לא יכולה לעמוד בו, בסופו של דבר יצאה הממשלה סוף סוף למבצע צבאי רחב, ואני רוצה להסיר את הכובע בפני חיילי צה"ל ומפקדיו, בפני שאר זרועות הביטחון שעשו עבודה יוצאת מן הכלל. אני רוצה גם לשבח את הרמטכ"ל וגם להביע את הערכתי לשר הביטחון על עבודת ההכנה שנעשתה לפני המבצע. זה היה צער אחר. אבל צריך גם לומר את האמת. האמת ברורה לכולם, לכל המשטרים בעולם הערבי, לממשלות אירופה ואמריקה ולאזרחי ישראל. וגם לחמאס, וגם לאיראן. הממשלה עצרה
את המבצע הזה מוקדם מדי. היא לא אפשרה לחיילי צה"ל להשלים את המלאכה. היא גם לא אפשרה להם לעשות הדבר המינימלי הנדרש, וזה לסתום את הפרצה הדרומית שדרכה הגידול הממיר של החמאס מקבל עוד ועוד אספקת טילים. ואני שאלתי את עצמי, למה? למה? למה היא לא עשתה את זה? אני חושב שזה מדובר שוב בתפיסת המציאות או בהבנת אופיו של החמאס והעומד מאחוריו. החמאס אינו עוד ארגון טרור שאם תיתן לו, תספיג לו כמה מכות, הוא יירתע ויפסיק. זוהי תנועה דתית, פנאטית, שיש לה שליחות להכחיד אותנו, והיא נתמכת על ידי משטר דתי, פנאטי, שיש לו אותה שליחות. ואיראן, המשטר האיראני הזה, הוא שנותן לחמאס את הטילים ואת הכסף ואת הגב הפוליטי, את הגב הצבאי. ולכן אם רוצים להסיר את איום הטילים שבא מעזה, אין מנוס אלא לעקור את משטר האיראני, המשטר הזה של איראן בעזה. או שאתה עוקר או שאתה אותם, או שאתה עוקר את הגידול או שאתה אותם את זרימת הדם אליו. אבל בסופו של דבר לא יהיה מנוס מלמוטט את שלטון החמאס באי כוחה של איראן ברצועת עזה. וזוהי הבעיה האמיתית שאנחנו עומדים בפניה. האסלאם הקיצוני והנהגת איראן. ידידיי, זו איננו רק בעיה של טרור. אתמול קיבלנו אזכור נוסף על חומרת הבעיה ועל גודלה. איראן שיגרה לוויין לחלל. היא משכללת את הטילים הבליסטיים שברשותה. היא רצה קדימה כדי לפתח נשק גרעיני. היא מצהירה על רצונה למחוק אותנו מעל פני האדמה. והיא כמובן מחדשת מחדש, אחרי כל מבצע, ואחרי כל מלחמה, את מבצרי הטרור שלה, של החיזבאללה והחמאס, שבו היא לופתת אותנו בנפיתת חנק בצפון ובדרום.